מה להגיד, אז הכנתי איזה הרצאה באמת קצרה. באה עם ההרצאות פתיחות שמאוד מעניינות, הן מאוד חשובות. השאלה, בלונג טרם של השנה, עד הערב, אני ניסיתי להכין דברים כזה בראשי פרקים, אומרה, אני שומע מצוין את עצמי. אז הכנתי הרצאה שנקראת בטיחות בשלושה חלקים. אז לספורט שלנו יש שלושה חלקים מאוד מהותיים שקשורים לבטיחות. הראשון הכי חשוב זה הגולש, השני זה הגלשן, והשלישי זה האוויר. הגולש, נחלק אותו לשלושה חלקים. מה שחשוב, שהוא יהיה מיומן, שהוא מבין, ושהוא לא מפחד לפחד. מה זה מיומן? מיומן זה בעיקרון טכניקת המראה, נחיתה. היום, עוד פעם, אני אמרתי את זה גם שנה שעברה, היום עם כל היכולות וידאו שיש לנו והמצלמות הקטנות, מאוד חשוב להתקין את הדברים האלה. יש פורומים, אפשר לשים את הצילומים, אפשר לקבל הערות, זה מאוד משפר את העניין. מה זה מבין? מבין זה ידע כללי, תנועה לטיסה, ידע תיאורטי שאתם אמורים להיבחן עליו, ידע תיאורטי שקשור לטיסה, מבנה גלשן, דברים כאלה. הנושא השלישי של גולש זה לא מפחד לפחד, זה אומר שבלי שיש לנו יראה, פחד מסוים, פחד הוא תמיד במידה מסוימת הוא חיובי, אז בלי יראה ובלי פחד אז אין גבולות. הגבולות הם נועדו לפשט את תהליכי קבלת החלטות. במיוחד שלהוטים לטוס, אז לפעמים התהליכים האלה, או הגבולות, לא התהליכים, הגבולות, עוזרים לנו, פשוט למרוח קו, לא למרוח, לצייר קו, למתוח קו, וואלה. למתוח קו, להגיד לנו, עד פה מותר לי, אחרי זה אסור לי. זה התפקיד הבסיסי של המגבלות, וצריכים לשמור עליהן. זהו, שליש מההרצאה הלך. עכשיו נעבור לחלק השני, הגלשן. הגלשן נחלק לשלושה חלקים. תקין, מתאים ובדיקה. נורא פשוט. תקין, איזשהו תקין, שהצלעות הן לא עקומות, שהכבלים הם לא בני 13 שנה כבר, שהמפרס, כשלוחצים עליו, לא נהיה בוחור. דברים הבסיסיים. מה זה גלשן מתאים? גלשן מתאים זה אומר שאנחנו לא קופצים לגלשן מתקדם עוד לפני שאנחנו צברנו מינימום שעות טיסה, שהגודל של הגלשן הוא מתאים לנו, שהוא לא גדול מדי, שהוא לא קטן מדי, זה די פשוט בעיקרון. והנושא השלישי זה בדיקה, מה שאנחנו אמורים לעשות אחרי כל הרכבה ולפני כל המראה. כתבתי, חפשו את ההפתעות בנקודות חיכוך קריטיות, שהם בדרך כלל, למי שלא מכיר, חיבורי הקרוסבר לכנפיים. להסתכל בתוך הכנף, מי שמסתכל בתוך הכנף, להסתכל על הקרוסבר למי שהקרוסבר מחוץ לכנף. נקודת החיבור של המשולש לקיל היא נקודה מאוד קריטית. פעם אחרונה שהלכתי לטוס בגלבוע לפני כחודש, שלושה שבועות, גילינו גלשן שכנראה נחת לא טוב על צלע אחת, והמכה שהצלע חטפה בנחיתה הפעילה לחץ מאוד גדול על החיבור שם של הקיל, הוא פשוט נמעך ונוצר סדק בקיל, שברור שאי אפשר לטוס עם זה, זה נראה ממש שהולך להתפרק שם העניין. סדר יחסית, והמסנו והכל נראה תקני לפני כל המראה. בדיקת גלשן היא דבר קריטי כי יש הפתעות לפעמים. זהו, שני שליש גמרנו. נושא שלישי, אוויר. האוויר נחלק אותו לשלושה חלקים, תחזית, עוצמת רוח וכיוונה וריספקט לעננים מפותחים. תחזית, יש ימים שבהם מזג האוויר מסוכן לטיסה, בעיקר עונות מעבר חורף, אין הרבה כאלה ימים בארץ בעיקרון, אבל אחת לכמה שנים, או גם כל שנה יש כאלה ימים, אבל יש ימים שאתם עלולים לחוות מזג אוויר מאוד קיצוני, מאוד מפתיע,
נקודת התרעה הכי, הסימן התרעה הכי גדול, זה תחזית של כניסת חזית. כניסת חזית יכולה למצוא שינוי רוח מאוד חזקים, עוצמת רוח, שיכולה לעלות לפרקי זמן קצרים יחסית, אבל קריטיים מבחינתכם אם אתם באוויר, יכולה להגיע ל-70-80 קמ"ש, אפילו יותר מזה. זהו, לשים לב לתחזית. אני אומר, רוב הזמן זה דבר שהוא די שגרה אצלנו, במיוחד בקיץ, אין הפתעות, אבל עונות מעבר וחורף הן תקופות שבהחלט צריכים לשים לב לנושא הזה. עוצמת רוח וכיוונה, זה נושא זה פח מאוד גדול בתחום שלנו, בעיקר בשלב של ההמראה. המראה בתנאים לא טובים של כיוון ועוצמת רוח, זאת אומרת שהרוח היא לא בדיוק על האף והיא לא בדיוק קבועה עם השביט, ובתנאים האלה בדרך כלל קורות תאונות בהמראה. רוח חזקה מדי, המראה ברוח חזקה מדי מעבר למגבלות, היא גם כן נושא שלפעמים אנשים נוטים להחליק אותו, אבל מספיק שפעם אחת הם לא יעשו את הדברים בדיוק כמו שצריך וישלמו על זה קנס. בקלות אפשר לחזור באתר כמו מרוחמה, לחזור להר, זה קורה תוך שנייה, לא מספיקים בכלל לעשות כלום. באתרים אחרים גם כן, המראה ברוח חזקה עלולה להפתיע אתכם, גם בעוצמת בגלשן בשניות הראשונות עם כנף יורדת. בקיצור, המגבלות הן לטובתכם, תשמרו עליהן. רוח חזקה גם יכולה לגרום באתר כמו מבוא חמה להיסחפות מזרחה, זה האמת היא לא קרה כמעט אף פעם. אני יודע שהיה איזה מקרה אחד שמישהו נחת ממש על הגבול של הרמה פה, ממש לפני המורדות לתוך הוואדי, אבל זה יחסית נדיר, אבל זה גם כן, מי שטס על גלשנים מתחילים צריך לקחת בחשבון שהרוח ברובה יכולה להתחזק, להגיע ל-50-60 קמ"ש בתנאים של קיץ עם בריזה חזקה, וצריכים לקחת את זה בחשבון כבר בשלבים ראשונים שמרגישים שלא חודרים, להתחיל לעשות פעולות להנמכה לכיוון החלטה. נושא שלישי, רספקט לעננים מפותחים, זה גם כן לא קורה יותר מדי בארץ, בחול זה יותר פופולרי, יש הרבה סיפורי מה מחול של השאבות לעננים, דברים שקשה להאמין שאנשים הגיעו ל-6,000-7,000 מטר. יש אפילו ביוטיוב, אני לא יודע, אני אתן לעצמי שאתם לא נפגשתם במקרה, שזה גולשת, מצנחית רכיפה גרמניה, וואלה, זה סיפור שקצת קשה להאמין, הגיעה לגבהים 11 קילומטר, כמובן בלי הכרה, קבועה לחלוטין, היא תוארה ב-6,000 מטר כשממש המצנח קרס ונפתח עוד פעם מהמכה של הפתיחה. סיפור שקשה, זאת אומרת, שרוב האנשים לא היו שורדים אותה, היא נחשבת די נס רפואי בכלל שהיא שרדה, אבל אני אומר, זה בעיקר אופייני לאירופה, שם גם בקיץ יש עננים מאוד מפותחים, אצלנו זה מצטמצם לעונה הרבה יותר קצרה. תמיד, גם בעונת מעבר, לפעמים של שמיים, 7/8 כחולים, מספיק קומולוס מפותח אחד, ובקלות נשאבים אליו. אז צריכים לשמור איזשהו מרווח ביטחון מתחת התחתית של הענן. רצוי לא להיות במרכז הענן, מתחת מרכז הענן. ברגע שאתם נשאבים מתחת למרכז, מאוד קשה לצאת, כי אתה לא יודע לאן לצאת. אני אישית חוויתי פעם חוויה כזאת, קרוב לארבל, יום שבאמת היה יום שמיים כחולים, וגם הענן שנשאבתי אליו זה ענן שהתחיל בתור טרמיקה פלוס 2, בלי כלום, לא היה כלום מעליו. בתוך 10 דקות היה שם מפלצת, וזה פשוט מדהים. זה מדהים כמה מהר אתה נמצא בתוך הדבר הזה ואתה חסר עולם, פלוס 7, פלוס 8. זהו, זה הכל. אז עוד פעם, אני אחזור. גולש, גלשן, אוויר, 3 דברים, תקפידו עליהם. אולי תהיו מסודרים. טיפ אחרון, רשמתי 3 מאפיינים של גולשים שגולשתי. אז מאפיין ראשון זה תרבות של תחקור. פרמטר שהוא פרמטר מפתח לשיפור הפתיחות האישית של כל אחד. לתחקר אירועים שקורים לכם, לתחקר אירועים שקורים לחברים שלכם, להבין את המשמעות של מה שקרה ולהסיק את המסקנות.
נושא שני, מאפיין שני, זה שליטה עצמית. אני קורא לזה לא לרוץ עם העדר. בדרך כלל אנשים שיש להם דעה עצמית חזקה, קל להם יותר להתמודד עם תופעת העדר. עדר יכול להיות אפילו גולש אחד שימור לפניך. חבר טוב שלי לא נמצא פה היום, ולא אילן, הוא אמרי במצפה רמון בתנאים לא טובים, שהוא כנראה לא היה צריך להמרי, אבל מה שקרה זה שמישהו אחר לפניו אמרי, עם הרבה פחות ניסיון ממנו, עם גלשן הרבה יותר בסיסי ממנו, עם שלו, והוא עשה את זה בשני צעדים בקלילות. ולמרות שאילן הרגיש מאוד לא נוח עם האמרה, הוא אמר, מה, אני לא אמרי? הוא אמרי. זה הייתה כמעט האמרה האחרונה שלו. באמת יצא משם בנס, אחרי אשפוז ארוך. מאפיין שלישי, הכרה בסיכון. הספורט שלנו לא ספורט בטוח, צריכים להכיר בזה, להבין את זה. יש המון פרטים בספורט שלנו שההזנחה שלהם יכולה לקרום לתאונה. מי שמכיר במורכבות של הספורט ובצורך בידע, הוא ישרוד טוב יותר. זהו, אז אני אחזור שלושה מאפיינים של גולש עם עצמי, תרבות תחקור, שליטה עצמית, הכרה בסיכון. זה הכל, יאללה, נקסט. החלטה מקדימה. מה זה החלטה מקדימה? זה כלי עזר לקבל החלטות. תכלס, בשביל להתמודד במהירות וביעילות עם איזשהו מצב שאני לא מתוכנן שקורה לנו באוויר, מכין את התגובה הזאת מראש, שבאוויר נוכל לשלוף אותה ומיד להשתמש בה. תמיד, פתרון שחשבנו עליו מראש, על הקרקע בצורה מסודרת, בלי להתבלבל, כשהבאנו את כל התנאים בחשבון, הוא פתרון הרבה יותר טוב ממה שנחשוב באוויר, בלי גורם המזג. ולכן אנחנו מסתדים לעשות את זה לפני. זה חוסך זמן, זה מייעל תהליכים, כמובן, נרוץ קדימה. מה קורה בטיסה? למה בטיסה זה כזה חשוב? אז קודם כל זו סביבה לא טבעית, ואתם הרגשתם את זה כולכם, ברגע שאנחנו עולים לאוויר, או שכחתי רגע מה קרה, גם כשאני עומד בעמדה לפני המראה, אני כבר לא זוכר מה הבדח שצריך לעשות, איזה בדיקות צריך לעבור, אז קוראים לזה שכחת גבהים, זה עובד ואמיתי, ואנחנו חייבים להכין את עצמנו עם כלים מראש. אנחנו נדרשים בטיסה לקבל החלטה בקבועי זמן מאוד קצרים, במהירות הכלי או בקרבה שלנו לקרקע או מה שלא נעשה. תנאי ודאות כמובן, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אם אני אחר בפני ימינה או שמאלה, מה זה יגרום בהמשך, איך תשפיע טרמיקה, יש רוח כזאת או רוח אחרת, אין לנו את הנתונים מראש. בדרך כלל כשאנחנו נדרשים באמת לקבל החלטה כזאת, זה יכול להיות קריטי. יכולים למצוא את עצמנו אחרי זה, מתנגשים במשהו, מתנגשים במישהו, מאבדים שליטה או כל דבר אחר, או מאבדים את הטיסה. בסדר, אבל זה יכול מאוד להיות קריטי ויכול לפגוע בנפש גם. בדרך כלל המצבים הם מורכבים, זאת אומרת אין פתרון בית ספר חד וחלק לכל הדברים, ואנחנו נדרשים לברור ולדעת מה טוב, מה הכי טוב, בלי כל הנתונים. זהו, ובסוף אנחנו תמיד, בכל טיסה כזאת או בכל גלישה, כל דייה, אתה נתקל במצבים לא מורכבים, שלא יכולת לחשוב עליהם, לא יכולת לדמיין. קצת כמו איזה משחק שחמט כזה, ולכן אנחנו קצת ננסה לחשוב ולמצוא פתרונות. החלטה מקדימה זה כלי בטיחותי ממעלה ראשונה, באמת. זה לא איזושהי רצון, אתה יודע, להשקיע יותר מדי או להתפלפל על כל הדברים וכל המאפיינים של הטיסה, זה באמת כלי בטיחותי, בסדר? בכל כלי טייס, בכל דבר, בטח בכלים יותר גדולים ומסובכים, יש החלטות מקדימות. זה משפר את הביצועים שלנו. כמעט תמיד, בגלל קצב ההגעה לפתרון. תהליך ההכנה ותהליך החשיבה שאנחנו נעשה, שתכף נתאר אותו, הוא מה שמשפר אותנו בטיסה. כי התהליך בטיסה אנחנו נתקלים במצב נתון, הספקנו לקלוט את כל האינפוטים, לא הספקנו את כל האינפוטים, הצלחנו לנתח, לא הצלחנו, זה עובד. המצב נתון, הוא מקבע לנו את הדברים בראש, עוזר לנו להבין את סביבת הטיסה ואת הגורמים שקרו לה, ופשוט באמת משפר את רמת הטיסה, בלי להיות באוויר בכלל. בסוף יש את החוק הזה, שאתם בטח מכירים, שעדיף פתרון בינוני בתכליתיות מאשר פתרון תכליתי ובינוני. נכון או הפוך, מה יצא לי? בינוני בביצוע, אוקיי. עדיף פתרון בינוני בביצוע תכליתי מאשר פתרון מעולה בביצוע בינוני. וזה מאוד תופס כאן, כי לא תמיד, אוקיי, ישבנו וחשבנו על איזשהו מקרה, והגענו לאיזשהו פתרון עבורו, אבל הוא לא תמיד בדיוק מתאים למה שקורה באוויר. זה לא משנה. נחליט עליו, נבצע אותו כמו שתכננו, מצבנו הרבה יותר טוב
אם נמצא עכשיו איזה פתרון גאוני, אני אבוא, יעקוף את העץ בבנייה ככה, ימשוך בסוף, יעשה 360 ואנחת שם, כנראה שזה לא יעבוד. בסדר? לעומת זאת, לבחור שדה אחר, לפנות ימין, לפנות שמאלה, או בהתאם למצב, יהיה פתרון הרבה יותר נכון, גם אם הוא לא יביא את התוצאה הכי מדהימה. יש החלטות בחירומים, וכמובן שיש החלטות בטיסה רגילה, יש החלטות שהן ממש חירום, שחייבים לעשות משהו אחרת ניפגע, ויש החלטות שהן בטיסה רגילה, כדי פשוט להביא ביצועים יותר טובים. איך בונים את זה? אז קודם כל יושבים וחושבים, או לבד או בקבוצה, עדיף בקבוצה כי זה מעלה רעיונות ומתפתח דיונים, מוצאים את הפתרון הזה, את המצב המורכב, ודרך אגב, המצב המורכב אפשר לאסוף לעצמכם כל הזמן בראש דברים. ישבתי, חשבתי, בכלל לא ביום טיסות, על איזשהו אירוע שיכול לקרות בטיסה, רגע לרשום אותו בצד על איזה פתק, וכשיש זמן, פעם באה בשירותים, או מה שלא יהיה, כל אחד לחשוב על התהליך ועל הפתרון, או פעם באה שהולכים לגלוש, לפתוח דיון על כל מיני כאלה, וזה מצוין. מנתחים את המצב, מקבלים מסקנות, צריך לזכור שההחלטה מקדימה היא מאוד אישית, אין פה אמת, אין אמת אחת, כל אחד בהתאם לניסיונו, רמתו ועל מה הוא טס ואיך הוא טס, ולכן לא צריך שתהיה תמודים, גם עושים דיון, כמעט אף פעם אין, וזה טוב שאין בעניין הזה תמימות דעים. כל אחד צריך לבחור מה שטוב ומתאים לו. אין אמת מוחלטת, אין פתרון מושלם לכל דבר. זהו, וחשוב לשתף, כי יש אנשים שכן עושים את התהליך הזה עם עצמם, יש אנשים שלא, וחשוב שהמידע כן יעבור, כי זה יגרה אנשים אחרים. זה פשוט פה אני רוצה לעמוד, וזה נורא מציק. זהו, איסוף ההחלטות האלה לא נגמר אף פעם, כי כל פעם אתה נתקל במצב חדש, כל פעם אתה מגיע לרמה אחרת, דברים אחרים מעניינים אותך או מאתגרים אותך בטיסה, ולכן אתה צריך להתקדם עם זה, כל פעם לחשוב על המצבים הנוספים, ותמיד נוח אוויר. מה עושים? מגדירים את הבעיה, מזהים את המצב, הבעיה, סליחה, אוקיי, מה קורה, למה זה קשה החלטה מקדימה? קודם כל יש לנו בעיה, נתקלנו בבעיה, אנחנו צריכים לזהות אותה בזמן האמת, להבין שזה המצב, לנתח אותה ולשלוף את הדבר הנכון, את הפתרון הנכון שחשבנו עליו. הדבר הזה לא קורה אוטומטית. גם אם נשב פה עכשיו וננתח כל מצב ונפרד ונגיע למסקנה מה ההחלטה המקדימה שצריכה להיות, הדרך היחידה שנצליח לבצע אותה בזמן אמת זה אם נחשוב ונעשה סמלוץ לעצמנו ונתרגל את הראש שלנו במצב. ולתרגל את זה, זה לא אומר רק לחשוב הייתי עושה ככה וככה, אלא ממש לשבת, לעצום עיניים, לדמיין את עצמנו במצב הזה. פתאום אני רואה מולי עם כלי טייס אחר, בכיוון התנגשות, אוקיי? לדוגמה, ממש לדמיין את עצמנו שם ולדמיין את עצמנו עושים את הפעולה. כי מי שלא יעשה את זה, הוא יכול לדבר עד מחר על החלטות מקדימות ודברים. אם זה לא נהיה טבע שני במצב הזה, והדרך היחידה זה לדמיין את עצמנו שם, ואני לא הייתי טוב בזה. דוגמאות למה זה החלטה מקדימה, למשל, לא ננתח את המצבים האלה, ננתח מצבים אחרים, זה... אחרי אמרה בזיכרון, מתי אני יוצא לנחיתה, באיזה גובה, אוקיי? מי שלא מכיר זיכרון זה אתר מאוד נמוך, ופעם היה בו הרבה יותר נוח, אבל מאז בנו אוטוסטרדה, ועכשיו או שאתה יוצא לנחיתה מעבר לאוטוסטרדה, או על איזה שדה קטן שהבנתי שהוא כבר לא כל כך קטן, לא הייתי שם פשוט מאז, ופה לכל אחד יש החלטה אחרת, כל אחד עם מה שהוא מכיר, עם רמתו, עם מה שהוא התרגל אליו, זה דוגמה להחלטה. מבוא חמה וסרונה, תחת איזה גובה אני לא חוזר לנחיתה פה ברכס, אוקיי? יש מספר כזה? מי מכיר מספר כזה? 100 מטר. מה? מתחילים חבר'ה חדשים. 130. 130? 10 מטר מהחוקי החשמל. הנה. פעמיים האנטנה. מה זה פעמיים האנטנה? האנטנה נסתכל אם אתה מעליה וכפול גובה שלה. זה לא לפי מדד, לא? אנחנו לא מנתחים את זה עכשיו, בסדר? זה לא לפי מדד, אודי. יפה. אז כל אחד, זה למשל, אם מישהו פה מהחבר'ה החדשים אין לו את הנתון הזה בראש, לא משנה אם זה כרגע פעמיים הגובה, משנה, אני נרמוז לכם, זה משתנה לפי עוצמת הרוח, כיוון הרוח, סוג הגלשן שאני טס, בסדר? ולכן אין לכל אחד את המספר הקבוע, אבל צריך להיות לכל אחד מספר. מי שאין לו את זה, טעה, צריך להכין לעצמו למקרה הזה את הסיפורים, ויש פה אינסוף סיפורים על אנשים שפספסו את זה ונכנסו לצרות, אודי היום מדגים לנו. למה? לא נכנסתי לצרות. לא נכנסתי לצרות. החבר שלך כמעט חטף את כיף לב. כן, זה שהוא לא צרה. סליחה, זה לא צרה, זה כולנו דברים שרואים משם לא רואים משם. טוב, אני זוכר בקרוסים הראשונים הייתי בלחץ, ממתי אני יוצא לקרוס? בכל עמדה, איזה גובה נכון, אוקיי? מה, בזיכרון זה שונה מהתבור, בקיצור, צריך להבין, ובטח בהתחלה לאסוף את הדברים האלה. בתבור, מתרמלים, תרמלים, אסור לי לצאת לקרוס, אבל יש רוח חזקה נאמר, ואני כבר נסחף, אוקיי? אז
תחת איזה גובה אני לא רוצה להיות שם כדי לא להיסחף, שאני לא צריך לנסות לחזור חזרה או להישב לליסייד או קיצור. צריך להכין כאלה דברים. לא עוזב את רכז יבני אל מזרחה, אם הגעתי מהתבור לפה, יש איזה גובה מסוים שאני לא רוצה לטעות עצמי נמוך פה מעל השדות אחרי שחציתי את הרכס וכו' וכו'. בתבור יש רכיב רוח דרומי למשל, אז אני יודע שאני בהגדרה פונה שמאל לדרומה כדי להיות עם הכיוון לרוח, לא רוצה לתפוס במערבולות שם בצד הצפוני, והפוך, צפוני לא ממרים וכולי. בקיצור, יש אין סוף נקודות כאלה ואפשר לאסוף מלא מתוכה. מה נעשה עכשיו? אני מציג מספר מצומצם של מצבים, אני אתן לכם את הפתרון שאני חשבתי עליו, אולי נפתח על זה דיון קטן, ובסוף כולם מוזמנים לדבר. אני מתנצל מראש שני החבר'ה שהיו פה לפני שנתיים, זה אותם אירועים, אותם מצבים, אבל ננסה לשתף את הדור הצעיר יותר, וזה אחרי זה תוכלו להרביץ בנו תורה. מתחילים. אנחנו נתחיל לפי הסדר הטבעי על כמה מצבים שחשבתי. קרה משהו מוזר באמרה, בסדר? אני רצתי, התחלתי לרוץ, פתאום היה איזה רעש, צעקה, גלשן מתנהג שונה, לא ברמת השונה כשראינו פה בסרט, אלא משהו לא קורה. מה אני עושה? חבר'ה, מתנדבים החדשים, להרים יד? אף אחד לא מתנדב, זאת אומרת שלא חשבתם על זה אף פעם. יוסי, כבר לא כל כך חדש, אבל מה אתה עושה? זה תלוי לאיזה... התחלתי לרוץ? התחלת לרוץ, פתאום שמעת... רץ. יפה, ואם שמעת משהו כזה לא טוב בגלשן, קצת קופץ? שוטה. תלוי, לא ברמה של מה שאתה אומר, קיטובר, כן? לא ברמה הזאת. רץ. משהו מרגיש מוזר. רץ. מישהו משהו אחר? אני שואל אותך, מה אתה עושה? תלוי באיזה, אם אתה מתחיל לרוץ, פתאום אתה שומע איזה, ככה, סרוך, גילית סרוך ברגל פתוח, אתה יכול להתקע? תמשיך לרוץ, לא. אודי, אתה מהמתחילים? אה, זה תשובה מדעית. לא, בוודאי שלא. חבר'ה, תשתתפו, זה רק ככה חושבים על זה. עומר, גם אתה לא עושה, אבל בסדר. נו? בי בצד, בצד הראשון, שני, בצד השלישי, יפה, גם אני חושב שרוב המוחלט באחוזים ניכרים של המקרים שבהם קרה משהו שמחייב עצירה, אז אם זה משהו מבני זה חייב עצירה באמת, אתה תעצור בלי שתרצה, תרצה או לא תרצה, ובשאר המקרים אסור לתת להסחות דעת לפגוע בנו, אין להפסיק את האמרה בגלשן, זו דעתי האישית, לדעתי ההחלטה מקדימה כזאת היא תעזור לנו להתמודד עם רוב המצבים שאולי גם היה נכון להפסיק, כאילו היה תנאים בדיוק, הרוח קצת הסתובבה, היה משהו כזה, אבל התוצאה של הניסיון, הפסקת המראה שלנו, יהיה פציעה חמורה שלנו. בסדר? אני לא מסכים. אתה לא מסכים, מצוין, בוא תגיד לי מה אתה חושב, זה בדיוק מטרת הדיון. אתה באמראה של... השם, תזכיר לנו? רן. יש לך קשר במבנה של הגלשן, וזהית אותו תוך כדי הצדים. איזה קשר אתה יודע לזהות בתוך כדי רצה? לא יודע, נקרא לך, מצד שני, לא רתמת את עצמך. רגע, לא, אבל קרה מקרה א', מה יקרה? אתה צריך לעצור אמרה או שאתה תעצור אותה לבד? עוצר אותה. איך אתה עוצר אמרה? שוטל אותו, לא יודע מה עושה, זה קורה, לא בשבילה. אבל ראינו שזה קורה לבד. קורה לבד, אבל אתה מבין את עצמך גם לזה, כי אתה מבין שזה איתה שיש קשר. אתה יודע לזהות שנקרא לך הקבל תוך כדי הריצה? אני חושב שאתה מרגיש את זה. שנייה אחרי זה שתלתי את המשולש בריצפה. לא, אבל הוא אמר את המקרה השני שחשבתי עליו, אתה לא תלוי. אוקיי, זו סיטואציה אחת. יש לך את הסיטואציה השנייה, המתנת הרבה זמן, לא יודע מה התנאים, לא תנאים, לא נמשל. מתחזק, ומצאת לא קשרת את עצמך, אחרי שקרה לנו מצער. נו, רגע, מה עושים? עוצרים אמרה? תכף נגיע למקרה הזה גם, בסדר, מוכן. עוזב את הגלשן. כן, אבל שים לב, זה לא מה שדיברתי, אלא דיברתי על שמת הרעש, צעקה, סרוך, לא קשור, אני שם את זה רגע בצד. אתה ראית גם גלשן לא מגיב נכון. במצב כזה שאמרה, אני גם יודע לעצור את עצמי מהסביבה, נטו, מכל הבחינות... איך אתה עוצר אמרה בגלשן? לא, אני אומר, במצב כזה אני עוצר את עצמי מהסביבה כדי להתעלם מצעקות, מרעשים, לא יודע מה, כדי לנקד רק באמרה. אז עכשיו השאלה היא בדיוק, אז אתה אומר לי הפוך, אתה אומר, אני לא עוצר. אמרת שיש, אתה מרגיש משהו מוזר בגלשן, לא אמרת יש רק צעקות מאחוריך. מוזר אני מרגיש כמעט כל אמרה, פתאום הוא מושך טיפה ימין, הוא מושך טיפה שמאלה, נכנס משהו. לא, במצבים כאלה אין לי בעיה. אז איזה מצבים אתה אומר שאתה מפסיק? לא. איך אתה שותל גלשן תוך כדי ריצה? לב. זה החלטות מקדימות שצריך לחשוב, פלר, מה הייתה אם תעשה פלר כשאתה חישור היצעה? תקפוץ למעלה, תרד איפה? אין פרוע, ומה יקרה? בני חיטה, תזדקר במקום, או שמרוח טיפה בצד, תמצא עצמך עושה דרון לוק כזה. מה, למטה? כן,
מה יקרה לך הדבר הבא? ראינו דוגמה יפה קודם בסרט של איראן. ראש בתוך הקיל. אבל לפעמים זה עדיף. ממה? מליפול את כל הסוג הזה. לא, למה תיפול אותו? אתה כבר בדרך... טוב, אני לא רוצה לחפור, אני רוצה להתקדם קדימה. אני אומר לדעתי, דעתך היא בסדר, מצוין. בסדר, אני בכוונה מציג לך עם זה כדי לפתוח קדימה. דעתי האישית, הנזק הפוטנציאלי, אוקיי, שיבצר לך מהפסקת המראה ולשן, הרבה יותר גדול ממה שיקרה לך אחרי זה, וכמובן אני משקל את העובדה שאין לך יכולת אמיתית לדעת מה קרה. אין לך מד שאומר לך שנשבע לך משהו, ובטח שאתה צריך לסנן את כל הרעשים מהסביבה. זו דעתי האישית, וחבר'ה ותיקים מוזמנים שלכם. בדיוק כמו שדיברת, הגלשן מתרומם מעליי, לבדי. אני לא קשור, כן, כנראה, אני לא יודע שאני לא קשור, מה שאני רואה זה שאני ממריא, הופ, הוא עולה לכאן, עולה למעלה. הבייסבר פה. זה אומר כנראה שאני לא קשור. אתה עוזב אותו, עוזב אותו, קודם אמרת מפסיק אמרה. קודם אמרת מפסיק אמרה. אתה לא יכול להפסיק אמרה בסיטואציה כזאת עד שהוא לא עולה לך. אתה לא מבין שאתה לא תלוי. יפה, אז הסיטואציה של קודם, של אני לא קשור, מפסיק אמרה, היא לא יכולה להתקיים. אבל, פה זה אני חושב שזה ברור לכולם. אסור לנסות, אז פה צריך החלטה מקדימה. ליוסי לא הייתה החלטה מקדימה. הגלשן עלה לו, והדבר היחיד שהוא חשב זה לתפוס אותו. או כדי שלא יברח, או כדי משהו חריג קרה לתפוס. פה כל אחד צריך לשבת ולחשוב ולסמלץ. אני בכלל לא פותח את זה לדיון, כי לדעתי זה די ברור. עלה הגלשן, הוא עולה למקום כזה חריג. הדבר שאני צריך לפעול לנו לסימון זה אני לא קשור, עוזב אותו. ומקסימום אני אפול, וגם אם זה יהיה 2 מטר, וגם אם זה יהיה 10 מטר, זה יותר טוב מהתוצאה אחרי זה. בדיוק, לא מפסיק אמרה. בכוונה נתתי לך, נתת קודם את הדבר הזה. אי אפשר להפסיק אמרה כשאני לא קשור. חוזר לשאלה של איזה תקלות אני יודע לזהות כשאני תוך כדי אמרה. בסדר, אני ממשיך, חברים, זה כדי שזה יקרה באמת. נמצא את הפתרון וזה לא פספס לנו כמו משהו שאני תכף ידגים. משהו במבנה הגלשן השתחרר, או אמרתי, נתקעתי בעץ, אני רואה איזשהו משהו בצד מתנפנף, שכיף שאני לא רואה. אין לנו פה את עודד, אבל פין הבטחה חסר בבייסבר. כל מיני דברים כאלה, מה עושים? מושכים מדפים. מושכים מדפים, מה אתה יכול לעשות? אבל הכל טס, מה אני צריך לעשות? משכחה לך השכיב בטיסה, מה אתה יכול לעשות? אפשר לך תנחות, אני כבר באוויר, מה זה משנה? אתה לוחץ. למה? מה זה למה? אני חושב שאתה מנסה להבין את הסיטואציה. תעשה סלקציה, אבל בין הגלשנים, כי זה שונה לגמרי. יאבד לך שכיב באמצע... אנחנו מדברים על גלשנים סטנדרטיים, לא... אתה מנסה להבין את הסיטואציה, ואיך אתה מצליח להבין את עצמך לנחיתה, מבלי שזה... למה לנחות? הכל עובד, מה אני צריך, כאילו? עכשיו הכל עובד, תן מכה משהו... יפה, אתם מספיק חכמים, אני לא מצליח לעשות. אז זה לא טריוויאלי לכל מיני אנשים שנתקעו בעצים והמשיכו בטיסה או עשו כל מיני דברים, זה קרה. ויש כמה דוגמאות. מה שחשוב לזכור זה, יש נזק שמהעמדה שלי בטיסה אני לא יודע לאמוד אותו. אין לי מושג מה קרה. אני חושב שאני יודע מה קרה. גם אין לי מושג איזה עומס התפתח על החלק הזה שנפגע עוד רגע ובמה הוא יכול לעמוד או לא. מה שחשוב לזכור בדבר הזה, א' באמת להבין, ללכת לנחיתה. חגי פה פעם יצא לנחיתה על קוקוריקו שלא התחבר בליגה, נכון? זה ספציפית גם לא אפשר היה לטוס, אבל צריך להבין את המשמעות של הדבר הזה. לא גם, אני כבר באוויר, כבר עשיתי, מה שחשוב לזכור במקרה הזה, זה משהו שנקרא בדיקה לפני נחיתה. מה זה אומר? אם יש לי זמן ואני בגובה, כמובן שלא אם אני נמוך פה, אני צמוד לרכס ויכול לאבד שליטה ולא, אבל זה קרה לי בגובה, או שאני יוצא, כדי ללכת נחיתה אני יוצא פה מאוד לגובה, לפתוח רגע את הרגליים, לעבור להטיס בעמידה, לעשות רגע ימינה שמאלה בעדינות, לראות שאפשר לנהג את הגלשן במצב הזה, לחזור לטיסה וללכת לנחות עם פיינל כמה שיותר ישר, בלי עומסים, בלי סיבובים, בלי דברים, אם צריך, פונים. וזה נקרא בדיקה לפני נחיתה, לראות שהכל עובד ובסדר. בסדר, וזה לאו דווקא בגלשן, הרקמה חטפה מאיזה עץ. אחר ואני אגלה שאני לא יכול לסגור, לפתוח אותה, לא יודע מה. יש 1001 דברים. לא יכול לשחרר את הוויג'י, כי יתקם פה משהו נתפס בזה, אז אתה צריך להבין, לחשוב מראש, שוואלה, אני צריך לנחות עם וויג'י מתוח, מה זה אומר? זה כמובן לרגע להמשך, אבל אין סוף למצבים האלה. אז לזכור את העניין הזה של נקרא, לבדוק, נקרא בתצורת נחיתה, ומטוסים זה להוריד את הגלגלים, את המדפים, את הכל, אבל ההיגיון בזה הוא אותו דבר.
לראות שזה נשלט ורגוע, ואני לא אופתע מעוד דברים בגובה נמוך. וזהו. כמובן שאם הכנף עומדת לי, לא לעשות דברים שיחריפו את האירוע הזה. לטיס מאוד בעדינות, לא דברים שלא הייתי עושה, לא בוא נפנה חזק חריף, נעשה ג'י, נראה אם זה נשבר. זה דיברנו? לא יודע מה קרה. פתאום איבדתי שליטה, מצאת לי טס הפוך פה מעל הרכס במבוא חמה. חמש שניות, אני מנסה להשתלט, משה, מה לעשות? אני בגובה. זורק מצנח. לא, אבל אני בגובה 2,000 מטר פה, טסתי באפיק ים סוף, יש מלא גובה. זורק מצנח. מנסה להפוך את הגלשן באוויר. אה, אבל מה, אתה בדמבר? תגדיר את הסיטואציה. אני התהפכתי, אמרתי, עשיתי הזדקרות חריפה מדי. הפוך. מצאתי את עצמי טס הפוך. מנסה להנחית מה... אתה יכול לעשות את הפוך עם גלשן? מהקים פה. לא יודע, אבל יש לי עוד זמן לטפל את זה, מה? יש לי עוד זמן עד הקרקע. מתאפס על הגלשן, עושה טעם הפוך. אני לא מצליח לטוס, לא מוצא את המשולש, לא יודע איפה, אני מוצא את הקינג פוסט לידי, או שכן מוצא את המשולש, מחזיק בו ומנסה להטיס. יאללה טוב, תודה. זה כמו ספיק.